Ladies and gents, this is the moment you've waited for. אם היינו לוקחים את שני השחקנים הטובים בעולם ומערבבים אותם לכוכב אחד מגלקסיה אחרת, עדיין הייתם מזהים אותם? ערוץ 1 מטיס אתכם מהספה בבית למגרש בספרד לראות משחק של ברצלונה עם כל הכוכבים בגודל טבעי. צפו בשידורים של הליגה הספרדית בוואן. נחשו מי הם שני כוכבי הליגה הספרדית המעורבבים בתמונה? אנו בטוויטר ובפייסבוק של וואן, ואולי תוכלו לזכות בפרס הגדול, טיסה זוגית חלומית במחלקת הכוכבים של וואן ואירוח VIP במשחק של ברצלונה. הליגה הספרדית בוואן, ליגה לגמרי אחרת.